אז מה נשמע חברים, וברוכים הבאים לפרק של דירוג סטאפים אחרי שלא היה לכם המון זמן. אז החלטתי שהיום אני מדרג לכם את הסטאפים, ובאמת יש לנו פה 20 סטאפים, כל אחד בסגנון שונה, כל אחד בצורה שונה, כל אחד בעיצוב שונה, ואנחנו לא יודעים באמת מה כל אחד, אז אנחנו פשוט מנחשים, אבל כן אפשר לראות את זה לפני הסגנונות, אם זה לפעמים בא עם וולפייפר שונה, אם זה בא עם עיצובים שונים, ובאמת אי אפשר לדעת כלום. אז בואו נתחיל בפרק שלנו. יש לנו פה 20 סטאפים לדרג, שהולך להיות פה פרק ארוך במיוחד. קודם כל אחי, אני אומר מבט ראשון הסטאפ שלך, שיש פה המון כבלים. אם אתם שמים לב, יש פה המון כבלים, שזה באמת מעציב, שהיום אנשים לא יודעים לסדר כבלים. חורש המון בפורטנייט, ולמה אני צריך בכללים מבט ראשון על הסטאפ שלך? אני צריך לראות את הפורטנייט שלך באמת דלוק. אני לא צריך לראות את הפורטנייט שלך דלוק בשום אופן, ובאמת, כאילו זה מעציב, שמע אחי, אני הייתי ממליץ לך ככה, שומע, אני רואה שיש לך פה מחשב, אני רואה גם את הכרטיס מסך שלך, והייתי אומר לך דחוף, כך, הכל מהשולחן שלך, אני רואה פה שתי מנורות שלא קשורות לשום דבר, אבל הווייב כן נותן פה איזה וייב של גיימינג, שאתה אוהב את הלבד שלך כזה. ממבט ראשון הייתי פשוט מעיף את כל הדברים מהשולחן שלך, ופשוט מתחיל לסדר אחד. אני רואה גם שהפד שלך מלוכלך ואין בו משהו, הייתי מנסה בעתיד לשקול להחליף אותו. וכמובן, אם יש איזה מנורה שתכול גם להסתיר את הכבל שלה, שלא יראו אותו, ופעם הבאה גם לצלם את המקט שלך ישרה ואת העכבר שלך, אז כמובן תעשה את זה, וגם בלי גם כל הדברים שם בצד, אני לא יודע באמת למה הם קשורים, ואני לא יכול לנחש בשבילך, אבל כן, המצב הכי חמור פה בסטאפ שלך הוא כבלים, אז כן, מה שהייתי אומר, זה כבלים, פחות פורטנייט, יותר סדר. אז לסטאפ כזה הייתי נותן 7 רגיל, אתם יודעים 7 רגיל מתוך 10, כי באמת אין פה משהו שונה. לתת לך מפחות מ7, אני לא יודע אם אחרים היו אומרים את זה, אבל אני אומר את זה, אבל מגיע לך 7 בהחלט. קודם כל, אימא'לה ואבא, יש לנו פה סטאפ שחוצה לפחות 9.2 חברים. זה כבר אולי הסטאפ הכי טוב בישראל שראינו פה בסדרה, אבל יש פה יגידו לא הכי טוב בישראל, גם אולי בגלל המעמד למסך, אולי בגלל דברים שחסרים פה. קודם כל, מה יש לי להגיד על זה? הייתי אומר ככה אחי, היית אולי מנסה להביא פד לבן קלאסי ושם אותו ככה על העכבר, וזה באמת היה משתלם פה עם הסטאפ. אני לא מבין מה זה הכרטיס מסך הענקי הזה, אני לא יכול באמת לנחש לך, אבל מה שבטוח שזה של אינווידיה, בטוח 100%, אבל אהבתי גם את המערה של אנטק, מאוד מוסיף. לא הייתי מנסה לשפר פה משהו, גם פה מאוד אהבתי, אני לא יודע מה זה שם, כל הסדקים האלה בקיר, אבל הייתי מנסה לראות מה זה בעתיד. אהבתי פה את השומר מסך שלך, את האוזניות, כמובן נראה לי עלו לך מלא, נראה לי זה של לוג'יטק, אם תן לי לנחש לך, וגם יש פה את העציץ הזה, ועוד עציץ, וכמובן, בלי כבלים למטה חברים, תלמדו ממנו, בלי כבלים, אבל כן הייתי אומר שאנשים פשוט מורידים לך בגלל המעמד למסך, ושמעמד למסך זה הרבה אוהבים שלא רואים אותו דווקא, כי מעמד למסך זה אמור להיות כזה, אבל זה קטנצ'יק לעומת מה שאתם שמים עם העיגול הענק הזה, שאתם שמים במסכים שלכם. אז באמת הייתי ממליץ לשקול אולי להביא מעמד למסך, שיכול לייצב את זה פה בתוך הקיר, וזה בכלל אחי, זה שולחן בין הקלינים בישראל. אז באמת לסטאפ כזה הייתי נותן 9.7 מתוך 10, אבל אתה לא הסטאפ הכי טוב בישראל אחי, צער. קודם כל, אימא'לה ואבא, יש לנו פה סטאפ עם וייב חזק ומצוין, שרוצה לעקוף פה את 8.5. קודם כל אני רואה את המעברר שלך בתוך הלוחם ככה, את המחשב שלך ככה, את הווייב שכתוב פה גם לייב, לא יודע, רקע מיותר לדעתי, הייתי מנסה להביא משהו קלין חלק. את השלט הייתי מנסה להביא משהו מאחורה, אולי מעמד, ולשים אותו מאחורי המסך, ככה שזה לא גם מכלול את השלט עצמו בתוך התמונה, ואת העציץ לשים מאחורי המחשב, ואת הפופ לשים פה או מעל הכרטיס מסך, או ברצפה עצמה של המחשב. זה לפי דעתי, ולהביא פשוט פד לבן קלאסי, זה תמיד משתלם, אבל פדים ארוכים הם גם יפים, אז לא הייתי אומר לכם לא מזה ולא מזה, בוא נגיד ככה. לציון של הסטאפ הזה הייתי נותן, בוא נגיד ככה, 8.6 מתוך 10, באמת גם אהבתי פה את הווייב של כל הדברים שהולכים פה, וכנראה גם הייתי לא מנסה לשנות פה משהו, אבל כן אני רואה שיש לך פה המון פוטנציאל להשתנות ולראות מה טוב בסטאפ, ומנסה רק, אתה יודע אחי, תמיד חייב שיהיה וייב טוב בסטאפ, אם אין וייב אז זה לא שווה את זה.
קודם כל אחי, אם מלא איזה סטאפ, פשוט, אני אומר לך את האמת, אני לא אוהב שאנשים מצלמים את הסטאפ שלהם, שהרקע עצמו הוא על משחק. הרקע שלכם חייב להיות בסטאפ שהוא על הרקע של המחשב עצמו. באמת, כאילו, אני לא מצליח להבין אתכם. המסך שלכם, הוא צריך להיות, שאתם מצלמים אותו, הוא צריך להיות על רקע של המחשב. באמת מאוד אהבתי פה את כל הדברים האלה, זה באמת לא מזיק לסטאפ שלך, אבל הייתי מנסה אולי לשים אחד פה, אחד פה. ואת הפופים הייתי מכניס לתוך המחשב, כי מיותר אחי, אתה שם אותם על השולחן, זה באמת מיותר. ובאמת לסטאפ כזה, הייתי נותן גם לפי הווייב, הצבעים, צבע סגול. באמת, הייתי נותן לך 8.3 מתוך 10. אין פה משהו כל כך מעניין, כן? זה יותר קומפ. אבל אם זה היה קומפ מלא אז זה היה חלק, אבל כשאני מדבר על מעמד המסך אז אני מדבר על מעמדים שהם תקועים גם בתוך הקיר, שצריך לחפור בקיר בשבילם, וזה באמת מעמד חלק. אתם רואים, אתם לא רואים פה משהו אחד על השולחן, ואתם רואים גם את זה 100 שזה מאוד מוסיף. אז הציון שלנו פה אני אומר כבר, אמרתי 8.3. קודם כל, אימא'לה, מה שתמיד מבליט את הסטאפים האלה זה המחשב. אז כמובן אני רואה פה, כמו שאני תמיד נותן את הטיפים, פופ מעל המחשב, ואתם רואים, המחשב כולו מואר יפה, באמת יש פה דברים שאהבתי מאוד מעל המחשב, אבל צמוד לי פה מדי. הייתי מנסה להביא שולחן חדש, יותר רחב, בצבע לבן, ואז שם עליו את כל הדברים, ותמיד, לא יודע אם יש לך שימוש בתוך הרמקולים, אבל הייתי כן מנסה להגיד לך אולי אם אין לך שימוש אז להעיף אותם, אבל גם כל האפליקציות פה בתוך השורת משימות שאני רואה אותן פתוחות בתוך שאתה מצלם, היית סוגר הכל כבר, זה לא משנה כל כך, או שהיית פשוט עושה ככה כמוני, היית עושה פשוט ככה כמוני, איך שעושים את זה, לוחצים פה על לפני שורת המשימות, ואז אסתר, ואז פה אף אחד לא יכול לראות. זה פשוט ממש פשוט, ואני לא מבין איך אתם לא עושים את זה. אז הייתי ממליץ לנסות לעשות את זה. באמת סטאפ באמת מיוחד, אבל בסטאפים האלה זה לא צריך להיות ככה צמוד. אז הייתי נותן לזה 8.7 מתוך 10. אל תגידו שאני מפרגן מדי, זה לא פרגון. אתם לא עוברים 9. אתם לא עוברים 9. טוב, אז בואו נתחיל שיש לך פה המון כבלים למטה. אני לא אגיד המון כבלים עכשיו קריטי, אבל שמת דווקא את המפצל למטה, שזה הדבר שצריך להיות בו הכי הרבה כבלים, וזה אני מגדיר הכי הרבה כבלים. אז באמת, תעיף אותו, תדביק אותו למטה עם סלוטייפ אחי. לא למטה, סליחה, למעלה, ואת הפח הייתי מעיף למקום אחר. ואת התמונה, לא יודע מה היא קשורה אחי, מה אתה אספת, אז כמובן הייתי מעיף אותה, וגם את הכבל פה בטלוויזיה הייתי מנסה לעשות איתו סוג של משהו אחר, ואת השעון הייתי שם פה, או מעביר מעמד למסך, שהיה לך הרבה יותר צורה איפה לזוז, אני מאמין שאתה לא נתקע איפשהו, אבל כן, אם היית מזיז את המחשב שלך לפה, איפה אתה רואה שאני מסמן, אני לא צריך גם לראות פה את כל הכבלים האלה, זה באמת מיותר, וגם לא יודע מה זה פה, אבל כן הייתי מנסה יותר איכשהו לשלב את המחשב פה, אם זה אפשרי כמובן, ולהסתיר פה את כל הדברים שאני רואה בהם כבלים, ואת השעון אני רואה שהוא לא פועל, אז לא יודע מה תעשה איתו אחי, אבל אם הוא לא פועל אז תעיף אותו. את העכבר שלך, אם באמת הייתי ממליץ אולי להחליף לאלחוטי, עכברים כאלה כבר צריך להחליף אותם לאלחוטי, אבל באמת אהבתי פה מאוד את הווייב, את הצבעים, אבל יש לך איפה מקום להשתפר אחי, אז אני אגיד ככה, 7.9 מתוך 10, באמת סטאפ מאוד יפה אחי. קודם כל, אהבתי מאוד פה את כל הווייב של הספרים ושל הבובות, אבל כן, לפי דעתי, זה לא צריך להיות קשור בתמונה. בתמונה אני צריך לראות את כל הדברים היפים האלה, את כל העציצים פה למה שזה נותן וייב טוב ורוח טובה בסטאפ, וזה גם העציץ הזה, אני לא יודע באמת איך לתאר את הרגשות האלה בווייבים של הסטאפים, אבל כן בסטאפ שלי יש וייב שהוא טוב, אז אני יכול להגיד לכם ממבט ראשון, שגם הסטאפ שלי הוא מערב פה צמחים, גם הסטאפ שלי מערב פה בובות ומערב מדפים וכל הדברים האלה, וזה באמת, אני מרגיש פה את הווייב ואת התאורה, אז אני יכול להגיד לכם באמת את כל מה שהולך. את השעון הזה לא הייתי שם מעל המחשב, הייתי שם פה תמיד מתחת למסך כמו שאני שם, ולהשתמש בשתי פדים אחרי יקר זה פשוט לא כל כך טוב, אז הייתי אומר לך ככה, תעיף את הפד השחור, כמו שאני אומר תמיד עם הקלאסיים, אבל במקרה שלך זה לבן, ותשאיר את הפד הלבן, או שתביא פד לבן קלאסי שהוא יותר, שהוא רק לעכבר בעצם, אבל את המיקרופון, אולי אם היית שם יותר את המיקרופון פה, ומזיז קצת את זה, אם יש לך אפשרות כמובן להזיז, אז זה היה הרבה יותר טוב בשבילך. גם את הכבלים פה, הרוב מחברים גם מאחורה, אני לא יודע מי מחבר מקדימה, אני מחבר מקדימה רק את הריאונגל של העכבר שלי,
לא יותר מהדונגל, אני לא מחבר כלום. אז באמת אני אגיד לכם ככה, זה סטאפ שמגיע לו 8.1 מתוך 10, באמת ציון נורמלי לסטאפ טוב. קודם כל, אח יקר, יש לך פה את הכבל של המיקרופון שהוא ממש בולט לי בתמונה, אבל מלמטה אני אנחש כבר שזה קלין, זה קלין ברמות, אז באמת, הייתי אומר לך ככה אחי, באמת, בזמן שאני באמת אומר לכם את כל הטיפים האלה, אני אשמח שתעקבו, ותשלחו את הסטאפים שלכם בשרת הדיסקורד שלי, ובאמת, אני משקיע פה בפרקים, כל פרק 20 סטאפים, כפי שיפתח. אז כמובן אהבתי מאוד פה את האווירה במדף, ובאמת את כל הדברים שיש פה גם על המדף, את הפד שהוא מאוד מלוכלך, הייתי ממליץ לנקות אותו, את המסך, את המיקרופון, אבל אני אגיד לך מה, תנסה איכשהו להסתיר את הכבל פה למטה ואת הסדק שיש לך פה. באמת, אתם רואים כמה הסדקים האלה הם בולטים, אני רואה שצבעת פה, אבל יש לך פה, תראה איזה סדק נוראי, וגם פה ופה ופה, הייתי ממליץ לנסות לצבע עוד קצת. אני לא יודע מה הולך פה מתחת, אבל המחשב שלך כמובן השקעת עליו הרבה יותר מ-20,000 שקל. אני לא יודע אם היית בפרקים הקודמים, אבל אני אשמח להעריך אותך בעוד פרקים, ותראה לנו איך השתפרת. אם השתפרתם כמובן מוזמנים לשלוח גם בשרת דיסקורד, זה לא בעיה. אז באמת אני אתן לסטאפ שלך פה 9.1 מתוך 10, נראה שהשקעת על המחשב, השקעת על הציוד שלך, באמת מגיע לך את הציון הראוי. קודם כל, אני לא יכול להגיד כל כך מה אני חושב על הסטאפ שלך, אבל במבט אחד יש לך פה המון פסמים ובקבוקים זה לא קשור בשיט לסטאפ. המחשב שלך עם RTX 5060, שזה אחלה כרטיס מסך, הייתי ממליץ להחליף וולפייפר, וממליץ באמת להחליף מקלדת ועכבר כמובן, ולהעיף את כל הבקבוקים האלה, ולעשות פעם הבאה תמונה הרבה יותר ישרה, ואם אפשר שהיא תהיה לרוחב פשוט. בשלט הייתי מביא מעמד לשלט ופשוט שם אותו איכשהו מאחורי השולחן. זה לא כזה בעיה, ופעם הבאה שאתם מצלמים את המקלדת שלכם, תצלמו אותה ישר. אני לא צריך לראות את המקלדת שלכם ככה, אין לי כל כך מה להגיד על הסטאפ הזה, אז אני נתן לו ציון של 6.5 מתוך 10, ציון סביר, בוא נגיד ככה. קודם כל, מה יש לי להגיד על הסטאפ הזה? קודם כל, מאוד אהבתי פה את הדברים האלה מאחורה, הרבה לא שמים את זה, אבל כן מאוד שווה לשים את זה. אבל המחשב שלך למטה, קודם כל הייתי ממליץ, תראה כמה מרחב יש לך פה, אתה יכול להביא שולחן ענקי שגם תשים עליו את המחשב, גם את המיקרופון, גם את כל הדברים שלך. קודם כל הייתי מביא, אחרי ששמת שולחן חדש הייתי מביא מעמד לשתי מסכים, ושם את המסך הזה מעל המסך הזה, ואת הדברים פה, את כל הפופים, הבובות, הייתי שם אולי 2 מעל המחשב, לא, הייתי שם 1 מעל המחשב, ו1 בתוך המחשב עצמו, וזה היה משפר לך את הסטאפ בצורה מטורפת, וגם את הטלוויזיה פה, אני לא יודע מה אתה עושה עם הכבל הזה, תסתיר אותו דחוף, אבל כל הכבלים פה, אני באמת לא צריך לראות אותם, חברים יקרים, אני לא צריך לראות את הדברים האלה, אז אני אתן לסטאפ שלך 7.4 מתוך 10, באמת ציון ראוי, אבל יש לך פה המון מאיפה לשפר. קודם כל, בוא נגיד ככה, המקלדת שלך, באמת, ישר שאני רואה את התמונה הזאת, היא תופסת לי את העין, וגם אני יכול להגיד שתמיד במקרה האלה, גם כל משהו RGB ותמיד חשוך, אז תמיד רואים. אבל במקרה שלך, אנחנו רואים פה את הפורטנייט דלוק, הייתי קודם כל מנסה פעם הבאה לצלם באור, ושהוולפייפר של המחשב רגיל. וגם שהשלט בצד, ולא רואים שהוא דלוק כאילו, אז גם, לא יודע אם זה גם נחשב מעמד לאוזניות, אז לא יודע, גם את המשחקים, הייתי שם איזה פינה קטנה אולי על איזה מדף למשחקים, בדיוק יש לך פה איזה מדף, וגם פה, אם אין לך איך אחרת לשמוע, אז כנראה הייתי מסתיר אותם מאחורי המסך, זה סתם יותר שרואים אותם, ואני לא יודע בדיוק גם מה זה, אני לא יכול להגיד, אבל כן הייתי אומר לך להביא פט חדש לעכבר שחור קלאס, וכן הייתי אומר גם להביא יש עוד המון דברים שאנשים גם לא שמים לב אליהם, שזה סדר. קודם כל, כמה אתם יכולים, לא נמאס לכם לצלם את המקללות שלכם שהן הפוכות, תמיד תצלמו את המקללות שלכם שיהיו ישרות. די, עוד פעם אחת אני אראה בן אדם שמצלם ככה, אני אתחרפן. באמת חברים, לסטאפ הזה מגיע 7.2 מתוך 10, רק בגלל המקלדת והרקע. קודם כל, אהבתי מאוד את הווייב מאחורה, זה מה שכמעט מייחד את כל הסטאפ שלך, והמחשב בכלל, ובואו נגיד ככה שאהבתי מאוד את התמונה הזאת, תמונה מאוד קוזי, מאוד רגוע, צ'יל, וגם אהבתי פה את המקלדת, את העכבר שלך. מה שהייתי עושה זה פשוט הייתי מחליף קיקאפס למקלדת שלך, שרק ללבן, או אפור, או שמביא, ואת הדבר הזה של האוזניות הייתי שם מאחורי המסך,
שזה לא צריך להיות קשור בפער, שזה יהיה ליד העכבר. לא משנה, לתמונה לא תמונה, זה סטאפ שלך אחי. וגם, הייתי מביא מעמד למסך, באמת יש לך פוטנציאל ענק, אולי גם אפילו להגיע לטופ סטאפים, טופ 10 סטאפים הכי טובים בישראל. אז אני לא צוחק, הייתי מביא הסטאפ שלך 9.2. קודם כל, אימא'לה, אהבתי מאוד את התאורה, כמו של מסיבות כזה, שאתה הולך למסיבה, אבל הרוב הדברים של האנשים יש איתם בעיה בתוך הסטאפ, זה תמיד המאוורר שתקוע איפשהו. אז קודם כל, בוא נתחיל בזה שאתה מעיף שם את השתי פחיות האלה, ואתה מתחיל להביא פד שחור קלאסי רק לעכבר, ומחליף את העכבר לעכבר שחור רגיל. קודם כל גם מנסה איכשהו לסדר, יש אפליקציות, המון אפליקציות, כמו בוא נראה לך אחת, יש Open RGB ויש Signal RGB, שזה גם אפליקציה שמאוד עוזרות בדברים האלה. אז גם יש לך פה את הרקע, הייתי משנה לרקע שהוא גם פה שומר על צבעים אחידים, אולי על אפור, במקלדת ובעכבר וברקע. אז לסטאפ שלך מגיע 7.8 מתוך 10, אהבתי את הווייב ואהבתי מאוד את המחשב ואת המקלדת. קודם כל, כשאני מסתכל על הסטאפ שלך, יש כמה דברים שתופסים את העין. אחד, זה הדבר הזה שם בצד שאתם רואים אותו ישר, זה, והתמונה עם הירח. קודם כל, מי שמכיר אותי, אני חולה על הירח, ואני מאוד אוהב תמונות כאלה, אז לא הייתי ממליץ במקרה הזה אולי לשנות לתמונה שהיא אפורה לבנה, יש לנו פה מלא בשרת הדיסקוד, לא חסר, אני רואה שזה מעמד סוג של מעמד לטלפון, אבל פה את התיק לא הייתי שם, הייתי שם אותו במקום אחר, ואת המיקרופון אהבתי ממש, אבל אני רואה שגם שמרת על סידור כבלים טוב, על מנג'מנט קייבל טוב, וסידרת אותם וסלסלת. זה אחד הדברים שאני ממש אוהב בסטאפים, ואנשים שאוהבים באמת סדר וארגון. אז באמת הייתי נותן לסטאפ כזה 8.4 מתוך 10, באמת כל הסדר ועל הדברים פה, אבל חבל שהמחשב שלך פשוט למטה, אחי. יכלת להביא שולחן שיתפוס שם עד הקיר, ופשוט לשים שם גם את המחשב, כך שהמחשב, הכל יהיה לטובת המחשב, שזה גם לא יצבור הרבה אבק. אז קודם כל יש לנו פה סטאפ ששמר על סידור כבלים באמת שהוא טוב, ואהבתי מאוד פה את כל הסידור הזה, באמת כאילו, אני אגיד את האמת, זה בין הסטאפים הכי טובים עם סידור כבלים שהוא אפשרי. אז אתם רואים פה את הסידור כבלים הזה, אני יכול לראות מפה גם את כל הכבלים שהכנסת בתוך הסידור כבלים, זה לא בעיה, גם לא הייתי פותח פה את הסטיב ומצלם את זה, אתה יודע, זה לא רלוונטי כל כך. ואם אפשר היית מביא שולחן יותר גדול, וגם היית יכול להביא זרוע למיקרופון ולשדר את זה בתוך הזרוע עצמו. אז בואו נגיד ככה שזה היה הרבה יותר יפה והרבה יותר מרווח. אז זה אחד הדברים שהייתי הכי עושה בדברים האלה. וכן הייתי, לא יודע מה הייתי עושה שם, אני רואה שם מציץ, הייתי שם אותו אולי מעל המחשב. אבל הסטאפ שלך בהחלט מגיע, כאילו גם אתם רואים את המקלדת, אתם חייבים לשמור על התאמת צבעים. שים רקע אחיד נגיד, בוא נגיד ככה גם בתוך המחשב שלך, שסתם נגיד כך את הצבע כחול. שים את המקלדת שלך בצבע כחול, שים את המחשב שלך בצבע כחול, ושים את המסך שלך בצבע כחול. וגם את העכבר, כנ"ל. אז כמובן כל הדברים האלה, הייתי מציע לך מאוד להשתפר, 7.7 מתוך 10, סטאפ מעולה אח שלי, המון פוטנציאל. קודם כל, אהבתי מאוד פה שאני רואה גם את הסוני מאחורה ושאני רואה פה את השעון, אבל כן הייתי ממבט ראשון שלי לא מנסה לצלם גם את החלק הזה, הייתי מנסה לצלם את זה לרוחב, ככה שזה היה יוצא בלי התמונה פה. אז כן, גם את הכבל פה הייתי מסתיר, ואת הכבלים פה ואת הכבלים שם, וכל הכבלים שיש לך פה מאחורה באמת מציקים, אבל אני רואה שאין לך פתרון להחליף שולחן, כי זה ישר צמוד שם בתוך הקיר. הייתי אומר לך בתוך המאווררים, עוד פעם, אפליקציות כמו סיגנל RGB וגם Open RGB, אתה יכול לשנות את זה בקלות. אז באמת, לכו למייקרוסופט סטור וישר תורידו אותם בלי להתאמץ. אז באמת, בוא נגיד ככה, הייתי שומר פה על צבע אחיד, הייתי שם פה לבן, והיית מסודר אחי. אז בוא נגיד ככה, שזה באמת היה טוב, והייתי נותן לסטאפ שלך 8.2 מתוך 10, באמת יש לך פה המון פוטנציאל. ובאמת אנחנו כבר כמעט 20 דקות לתוך הפרק, אז תעקבו. קודם כל, נראה לי שדירקתי את הסטאפ הזה בעבר, אבל הסטאפ הזה הוא נראה לי מאוד מוכר. יש לך פה לפטופ שכנראה הייתי מנסה לשים אותו איפשהו שהתמונה לא תראה אותו, ואת הסוני שלך תמיד בצד ומעמד לשלט אחד, ושאם כבר הלפטופ שלך אין לו, כאילו בלפטופ אין לך לאן להזיז אותו, שים אותו כבר ישר, ואת המקלדת ישרה, עוד פעם, את המקלדת ישרה, וגם את העכבר ישר, ובלי הכבל נמשע מאחורה, וכמובן היית יוצא פה מאוד יקר.
אבל כן, יש פה המון פוטנציאל, גם אני אוהב מאוד סטאפים של ווינדו, הם מאוד מוסיפים והם מאוד תורמים. אז באמת הייתי נותן לסטאפ כזה 8.4 מתוך 10, אני רואה פה באמת, אתם תגידו עכשיו אין פה דבר מיוחד ואין, אבל באמת אני רואה פה בסטאפים של לפטופ, אני מאוד אוהב ומאוד אוהב לפרגן להם, אז באמת מגיע לך אחי. קודם כל אחי, אני רואה שיש לך פה את הדבר היחיד שמציק לך פה בתוך הסטאפ, וזה הכבל הזה שם בצד. אתם רואים אותו? באמת הוא מאוד מציק לסטאפ, אבל כן לא, במקרים האלה אין מה לעשות, יכול להיות שזה הכבל של המחשב עצמו, שזה הכבל של גם, הנה עוד אחד עם RTX 5050, כמו שאני תמיד אוהב, אבל באמת, למה אין לך צבע בתוך המחשב אחי? צריך להיות לך צבע בתוך המחשב, זה דבר שצריך להיות, אבל לפי דעתי יש כאלה שהם ככה ויש שהם ככה. אבל אתה יודע, כל אחד במה שהוא אוהב. לא הייתי אומר לך להחליף פה משהו, אוהבתי מאוד את הדברים האלה של המקלדות, אבל כן זה דברים שיותר מתאימים למדף. וגם פה את הדברים, לא יודע, כל הקשקושים האלה פה על הקיר, באמת הייתי מנסה איכשהו לתקן אותם עם צבע, לא יודע. למטה נראה לי שאתה לא אוהב לצלם מנג'מנט קייבל למטה, אז כן היית מנסה לסדר אותם דחוף דחוף דחוף. אז לסטאפ כזה אני אתן 8.4 מתוך 10 על ההשקעה ועל כל הדברים שאני רואה פה בתמונה. השאר פה ממש קלין, אבל כן צריך לדאוג לכבל הזה ולשתי הדברים האלה. קודם כל אחי, אם עלה איזה סטאפ, תקשיב, אהבתי פה מאוד את הספידסטיק ואת כל הפסמים שיש פה מאחורה. פופ הזה הייתי שם על הכרטיס מסך בתוך המחשב, אני רואה שיש לך פה קצת, ממש קצת שטח של הרצפה במחשב, אבל כן הייתי שם, כן בוא נגיד ככה. השורת משימות שלך היא מאוד עמוסה, אני רואה פה אפליקציות שממש לא קשורות, המונגס, אחי אתה יודע שאתה רוצה, אתה פשוט הולך ככה, מתי שאתה רוצה אתה פשוט פותח את זה, ואתה יכול לראות פה את כל האפליקציות שלך, אתה יכול לראות פה ממש את כל האפליקציות שלך, ואתה פותח את זה. אז לא יודע אחי אם אתה יודע את זה, אבל כן יש את הדברים האלה, ואתה יכול לשים גם קצת אפליקציות. אני שם מלא כי אני פשוט משתמש בהם ביום יום, אבל אני לא שם משחקים בשורות המשימות, חוץ מבלוטסטרייק, שזה גם משחק שאני צריך לפתוח כל לייב, אבל אני לא משתמש בדברים האלה אם אני לא שם יותר משתי משחקים. אם הייתי שם יותר משתי משחקים, הייתי משתמש, אבל כרגע לא. אז הסטאפ שלך הייתי מאוד אהבתי פה גם את הווייב, אבל במקרה שלכם גם את הצבעים של הרם אפשר להחליף, ואת המצלמה הייתי מעיף דחוף אם לא משמשת אותך למשהו טוב, אז כמובן הייתי מחליף. את זה אהבתי מאוד, גם מאוד מוסיף פה העננים האלה, אבל אהבתי מאוד מאוד אחי. הייתי נותן סטאפ כזה 8 מתוך 10 רגיל מאוד. מה זה כל המדליות האלה אחי, יא אלוף, באמת, מה זה בפינג פונג, וואו. אז קודם כל מגיע לך על הבונוס של הדברים האלה 8.2 מתוך 10, תתחדש אחי כך. קודם כל אחי, אימא'לה, באמת אהבתי פה מאוד את האווירה של הלדי מאחורה. קודם כל, אתם יודעים שאני תמיד אומר את זה, זה תמיד מוסיף, אבל יש כאלה שזה גם מוריד להם, אני לא יודע. יש כאלה יגידו זה תמיד מוסיף, תמיד מוריד. גם במסך הזה אני רואה פה שזה קצת לא טוב, אולי הייתי מנסה להחליף את המסך הזה, את הרם, וואו, אני רואה שיש לך פה ממש שם מלא רם, וגם פה את המדפים, אהבתי את כל הציצים האלה, ממש יש אנשים שהם מכורים לעציצים והם שמים את זה תמיד על תום, כאילו בתוך העציצים. ופה באמת הניהול כבלים שלך 10 מתוך 10, והייתי נותן סטאפ כזה 8.4 מתוך 10, כמו הקודם בערך. וזה היה פרק דירוג סטאפים שלנו, מקווה שאהבתם, וניפגש בפרק דירוג הבא.